שוקדגביל, הנה לנו אנג'לביל, והיום אנחנו נוסעים לאשדוד לביג פאשן, כי בשעה 4 יש לנו מפגש ביחד עם מיכל מצוב, עם סארי, עם קים ואיתי. אני ממש מתרגשת כי זה פגישה הראשונה שלי בארץ. פה נראה מה קרה. מה יקרה? אני עדיין לא יודעת מה קרה, כן? הנה ביג פאשן. שלום! שלום! מי זה? איזה יפה? איזה כיף! זה לי? יש! יש! את ארבע? מי שלי הגיע? מישהו רוצה? את רוצה? לא, אני כמעט סיימתי את המנה שלי. אני אמרתי לי את כל הדי, לא רוצה. אני שמחה. טוב, זמן להשמין הגיע. אתן מוכנות? לא! פרסמי את זה בחדשות הארץ. חדשות הארץ. חדשות הארץ. אנחנו מתארגנות. אנחנו מחדשות עוד עמים. תקשיבו, זה background טוב לתמונה, מה אתן אומרות? כן? אני אמרתי את זה, זה שלוש פעמים. אז גאונים חושבים אותו דבר. יש. למה את לא בפוקוס? הוא לא רוצה אותך בפוקוס. זה אני יפה מדי בשביל המצלמה שלך. כן. מצאתי חברה חדשה. תסתכלו, תסתכלו על התיק שלה. נכון, מגניב, זה עם כנפיים. יום זה של הלוגו שלך. אני פשוט אוהבת כנפיים, זהו. וזה שלי, זה אדבנצ'ר טיים. ותפתחי, תפתחי אותה. וואו! גם אני. אני מפחדת שלא הגיעו, יש לך 40,000 צופים. נכון. יאללה בנות, יצאנו. מתרגשת? אני ממש, כי זו פעם ראשונה. אני צריכה לבוא לצד. את יודעת שבמפגש הקודם התאשפזתי יומיים לפני המפגש, ואיחרתי למפגש בשעה בערך. אומייגאד! מהבית חולים. איך ההרגשה? מאוד מתרגשות. אנחנו נגיד את זה חניות ואז מה? חניות ואז מה? נכון. מה נשמע? הנה, הגענו שם. שנייה, אבל אותו? נאי, וואו! יואי, איזה קטע. אני עומדת בצד הבא. יש שם עוד ילדים. תראו כמה אנשים כאלה. וואו, לא ידעתי מיוזיקלי באמצע מפגש, זה כיף. מירי הגיעה! זה בשבילי? לא, זה בשביל עוד מישהו שמולדת אתמול. איזה כיף! זהו, אנחנו הולכים. ביי! נכון! מלא בנים!
נכון. וואו. למה את מופתעת בזה שבאו בנים? כן, למה? תודה לכל בן אדם שהגיע, זה היה כל כך כיף. אני כל כך פחדתי שאף אחד לא יבוא, ובסוף מסתבר שזה ממש לא ככה. כבר בא לי להיפגש אתכם שוב. אני ממש יפה, ואני גם חולה, אז כאילו אני עוד יותר יפה. מירי, אבל את הופתעת בכלל. כולם באו בזכותי, אני ראשונה שבאה. בואו חיבוק. איזה כיף. ביי, תודה בנות. וזה הסרטון, אם אהבתם תעשו לייק ותרשמו בתגובות איך הייתה פגישה הזאת ביניכם או איפה הייתם רוצים להיפגש אותי שוב. אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על פעמון כדי לקבל כל ההקראות חדשות ראשונים. ואנחנו נתראה בפרק הבא. ביי ביי.